אז שלום לכולם, זה הבית שלנו, פה תולה הכביסה, זה לול, זה הכניסה, זה הספות, זה המחשבים, וזאת המראה שמאוד מרזה אותי, וזאת העגלה של חני, ועשינו סיבוב, והנה המטבח, אני מתקרבת כדי שתוכלו לראות מקרוב, זה השולחן, הכיסאות, זאתי חני ומנדי, זה המטבח, הארונות, השיש, הכל מאוד מסודר ונקי, תודה רבה לכולם. מזל הייתה פה היום, וממשיך הלאה, הנה המקרר, הדלת הזאת יוצאת למרפסת של המכונת כביסה, פה יש שירותים, ופה המדרגות שמביאים אותנו לקומה למעלה, שזה יבוא בהמשך, בקלטת הבאה. בינתיים זה הבית, וזהו, אז שיהיה לכם בשורות טובות, וכמובן שתראו גם אותי בסרט. שלום שלום. וזהו, אז להתראות.